אני מסקר רחפנים כבר 3 שנים. ראיתי את כל סוגי הצעצועים, תאמינו לי, ראיתי את כל סוגי הצעצועים. אבל לא ראיתי שום דבר שעושה את מה שזה עושה ב-500-600 שקל, חברים. ואתם יודעים מה? אני אספר לכם בדיוק איך זה היה להטיס את הבחור הזה השבוע, כי ביום היחידי שלא ירד גשם, אני רצתי עם טיק ועם הרחפן הזה כדי לצלם את הטיסה שלו. ווואו, ה-JGRC Epic X5, אתם יודעים, בפעם הראשונה אני יכול להגיד שהחברה הזאת הוציאה רחפן איכותי, רחפן שאני מתגאה להטיס ולומר שאחד הרחפנים הכי טובים שהיו אצלנו בערוץ. אז בואו נדבר עליו בסרטון הזה, מה אתם אומרים? בואו נתחיל. שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני צביקה מקופטר דיל, ואני מטיס רחפנים ומסקר גאדג'טים כבר כמה שנים, ובערוץ הזה אתם תוכלו לקבל עוד אינפורמציה ולראות מידע על גאדג'טים חדשים ומגניבים. אין הרבה ערוצים שעושים את זה ביוטיוב הישראלי, אז אתם יותר מוזמנים להירשם אליי, וגם ללחוץ על כפתור עליי כדי שאני אמשיך לעשות את מה שאני עושה, ומעבר לזה תירשמו גם לחברים שלי ולכל מי שעושה את מה שאני עושה, כי באמת שאני הייתי רוצה לראות עוד ערוצים עושים סקירות על טכנולוגיה, בדיוק כמו מה שאני עושה פה בארץ, ולצערי אין יותר מדי כמו שציינתי. אז בואו רגע נתחיל בסקירה, אני הולך לעשות האנבוקסינג הכי מהיר בהיסטוריה, ממש עכשיו. אמרתי לכם שזה יהיה מהיר. זה ה-JGRC Epic X5, וכמו שאתם כבר רואים, הרחפן הזה מאוד מאוד מיוחד. יש לו כמה דברים שאין ברחפני JGRC אחרים, וזה שילוב של 3 דברים למען האמת. הראשון זה GPS, שמעשה משאיר את הרחפן הזה במקום ברגע שהוא עולה לאוויר. מעבר ל-GPS הוא רחפן brushless, זאת אומרת שיש לו עוצמה מאוד גבוהה במנועים שאפשר לראות אותם פה, והמנועים האלו מאפשרים לו להתמודד עם מצבי רוח מאוד מאוד אימתניים ועוצמתיים. זאת אומרת שאני יכולתי להטיס אותו בחלק, הלכתי במיוחד לאיזשהו הר ממש גבוה רק בשביל לראות איך הוא יטוס, הוא טס מעולה כמו שאתם כבר יכולים לראות. חוץ מברשלס ו-GPS יש לנו מצלמה שהיא Full HD, שבפעם הראשונה ב-JGRC ניתן לשנות את הזווית הסתכלות שלה מהשלט. זאת אומרת, בשלט הזה פה, שזה השלט של הרחפן, יש לנו כפתור, תסלחו לי שאין לי 3 ידיים, שאם אנחנו נזיז אותו, אז המצלמה תרד ותעלה. מגניב רצח, מאפשר לכם לצלם את עצמכם מכל מקום שרק תרצו. מה אין ברחפן הזה ולצערי? שימו לב, אין לנו מערכת יציבות. אבל, וזה אבל מאוד גדול, במחיר שאתם משלמים על הצעצוע הזה, כן, כן, צעצוע, מחיר של צעצוע אחרי הכל, פחות מ-700 שקלים, זה צעצוע, חברים. אין מה לעשות. אתם לא מקבלים מערכת יציבות. אתם עדיין תוכלו לייצב את הוידאו, כמו שאתם כבר רואים עכשיו, בעזרת כל תוכנת עריכת וידאו, כמו לדוגמה פריימיר וכאלו, ואז הוידאו יצא לכם יציב. אבל זוהי, ולמעשה, זה פיצ'ר שאתם תצטרכו אחרי זה לעשות. שאתם תקבלו את הוידאו, בלי מערכת היציבות הוא ייראה ככה. אז כמו שאתם מבינים, יש הבדל בין להשתמש בעריכה ויציבות אחרי זה לתמונה, לבין לא, ואתם תצטרכו לעשות את העריכה הזאת, אם אתם תרצו באמת להשתמש בצורה איכותית בוידאוים של הרחפן הזה. אז המצלמה של הרחפן היא Full HD, זוהי רזולוציה מעולה, ובאמת פה אני בדקתי ואתם מקבלים גם תמונות באיכות של רזולוציה Full HD, אז זה די חסר משמעות היכולת להקליט תמונות מהמצלמה הזאת, פשוט תצלמו וידאו כל הזמן, ואחרי זה תחתכו מתוך הוידאו הזה תמונות, כי זה יהיה אותו דבר בדיוק. דבר אחד שאני חייב להוסיף בהקשרים של הרחפן הזה, שהם יתרונות וחסרונות שלו. הרחפן הזה משתמש בשיטת Wi-Fi מעולם ה-5G. זה אומר שכבר עכשיו בישראל אתם יכולים לראות ראוטרים ונתבים של 5G כהתירו באופן מסוים את התדרים שלו. מצד שני יש פה 2 תדרים שכנראה אם יתפסו אתכם יבקשו שתשלחו אישורים ומידע לגבי התדרים האלו, וזה יכול לעשות לכם בעיות. אז אם אתם כבר מזמינים את הרחפן הזה, תהיו מודעים לזה שיכול להיות שמשרד התקשורת שעושה בעיות והורס לנו את החיים, יעשה לכם בעיות גם על הרחפן הזה. אז מה שאתם צריכים לעשות אם אתם רוצים להזמין את זה בצורה שיהיו בו פחות בעיות, זה להזמין עם אפשרות או שיטת משלוח שלא עושה הרבה בעיות, ואני שם לכם 1 כזו עם מידע על זה בתיאור של הסרטון. חשוב שתדעו את זה, אבל בכל מקרה גם חשוב שתדעו שגם איתה יכול להיות שיהיו לכם בעיות, אבל פחות כנראה, אוקיי? אז תכירו את זה. זה הגיע בשלום, כמו שאתם רואים, רק אומר. כמה דברים חכמים שיש ברחפן הזה שהם מאוד מאוד מעניינים. הרחפן הזה יש לו שיטת תעופה חכמה. למעשה אפשר להטיס אותו בצורה שבה אם הוא מאבד קליטה הוא חוזר אליכם הביתה. בלחיצת כפתור אפשר להחזיר אותו אליכם הביתה והוא ננחת. אני בדקתי את זה, זה עובד מצוין. וגם אם הסוללה הגיעה למצב של סוללה חלשה, הוא גם יחזור הביתה. 3 פיצ'רים חכמים שלא רואים ברחפני JGRC ולא רואים בהרבה מאוד רחפנים ברמת המחיר הזה. מעבר לזה המעמד לטלפון כמו שאתם רואים פה יספיק לכם ל6 אינץ' או אפילו ליותר. יש לכם את המסך הזה בחלק התחתון שיגיד לכם כמה לוויינים יש לכם,
אל תמריאו לפני שיש לכם 7 לוויינים, כי זו הנקודה שבה למעשה הרחפן שומר את ה-home position, נקודת הבית שלו, אז תחכו כמה שניות, תנו לו להגיע ל-7 לוויינים, ואז תמריאו. מעבר לזה, כפתור הנעילה או הביטול נעילה יאפשר לכם לנעול את הפרופלורים אם הרחפן כבר נחת, או להתחיל להניע את הפרופלורים אם אתם רוצים להמריא. כפתור הצילום משפיע על האפליקציה, וכן, יש לכם פה אפליקציה חכמה רצח, שכמו שעובד בתדריה 5G, לא יהיה לכם שום הפרעות עם תדרי השליטה של הרחפן, אתם תראו וידאו מעולה עד 50 מטרים ואפילו יותר ברמה שזה חלק לגמרי, ממש כמו טיסה ב-FPV ברחפני מרוץ, שכבר ראינו סרטון כזה בערוץ, אם לא ראיתם, תלחצו על כפתוריי, ותראו אותי מטיס רחפן מרוץ פה במשרד, נראה לי שזה נחמד, אם אתם עוד לא ראיתם, למה לא ראיתם את זה? ה-5G Wi-Fi ייתן לכם את הוידאו המעולה הזה, היכולת לשנות הזווית של המצלמה, ייתן לכם את האפשרות לצלם בצורות מאוד מיוחדות כמו שאתם כבר יכולים לראות, ומעבר לזה, הפיצ'רים החכמים יגנו עליכם בעיבוד קליטה, בסוללה חלשה, או במצב שהם פשוט תרצו שהרחפן יחזור הביתה לנחות, הוא יעשה את זה כמו שצריך. יש עוד פיצ'רים חכמים ברחפן, אתם יכולים שהרחפן יעקוב אחריכם, אתם יכולים שהרחפן יעשה סיבוב סביבכם באופן אוטומטי, אתם יכולים שהרחפן יטוס במצב הדלס, אבל מי צריך מצב הדלס ברחפני GPS, JGRC, מה נסגר איתכם? זה רחפן GPS, למה אני צריך את זה? הדלס יאפשר לכם בגדול לטוס, בלי להתחשב באוריינטציה, ההסתכלות של הרחפן, לא באמת צריך את זה ברחפני GPS, ושמו את זה פה בכל זאת, אפשר לשלוט בזה מהשלט, אז אם אתם לא מבינים למה הרחפן שלכם מתנהג בצורה מוזרה, כנראה שלחצתם על הכפתור הזה, פשוט תדאגו שהוא יהיה כל הזמן ב-B או ב-A, ואחד מהם יבטא לכם את התמונה הזאת של הרחפן עם הפרופלורים שלו פה במסך, אז אתם תדעו שאתם לא נמצאים בהדלס. מעבר לזה אתם יכולים לטוס במצב GPS, או לא במצב שמירת גובה, לא יודע למה תעשו את זה עם רחפן שמיועד לצילום, אבל תכירו שיש את האפשרות הזאת פה עם הכפתור הזה. פיצ'רים מאוד חכמים שיש באפליקציה שהפתיע אותי, כי זו אפליקציה חדשה של JGRC, ובכלל זה נראה ש-JGRC מעתיקה מחברת MJX, שזו החברת הרחפנים האהובה עליי אחרי DJI, וזה נראה שזה או הם מייצרים אותו מאותו מפעל, או שהם פשוט מעתיקים מהמפעל הזה את הכל, כי זה פשוט מרגיש כמו רחפן MJX, תסתכלו על היציבות שלו שהוא טס, זה משהו פנומנלי, באמת, לא ראיתי דברים כאלו, בטח שלא מחברת JGRC, שהרחפן האחרון שסיקרתי שלה, הוא הרחפן הכי גרוע שסיקרתי בערך אי פעם. אין פה פליפים, כל הרחפנים של JGRC עד היום עשו פליפים, הרחפן הזה לא עושה פליפים, זה משהו שחשוב שתדעו, אם אתם מחפשים רחפן צעצוע, נכון, זה עדיין מחירים של רחפני צעצוע, פליפים לא יהיה לכם פה, ובאיזשהו מקום, במנועי ברשלס, אני לא יודע אם אתם רוצים לעשות פליפים, כי אם תהיה לכם איזושהי תקלה והפליפ הוא מעל הראש שלכם, לא יהיה לכם ראש. אז אתם יודעים מה, אני טסתי אותו ממש הרבה לאחרונה, ויש עוד כמה פיצ'רים כאלה קטנים, דברים קטנים ש-JGRC הביאו, שהם מטורפים ומאוד לא מתאימים להם. כמו לדוגמה, היכולת לנעול את הסוללה ברגע שהכנסתם אותה פנימה, או ההגנה שהם שמו למצלמה, והכתב שהיה פה שהודיע לכם לא לשנות את הזווית של המצלמה באופן ידני מהאצבעות, אלא להשתמש בשלט, ואפילו החלק הזה פה שנכנס לתוך השלט והגן על המקום מפני לכלוך, שבו הטלפון שלכם נכנס. יש הרבה דברים מטורפים שהם הוסיפו. תזמינו את הרחפן הזה אם אתם מזמינים אותו עם כמה שיותר סוללות, כי לכם קשה להזמין את הסוללות בנפרד אחרי זה. אני הזמנתי אותו עם 2. המטען שלכם זה המטען הזה, מטען סטנדרטי עם איזשהו פיצ'ר מאוד מיוחד פה בקצה, שהוא זה שמתאים לכם למעשה את הסוללות המיוחדות והחדשות של JGRC. אתם גם תקבלו פרופלורים ספייר כמו שאתם יכולים לראות פה, ועוד רכיב שיאפשר לכם להבריג ולנתק את הפרופלורים שכבר יגיעו מחוברים ברחפן. מדריכים שיסבירו לכם על כל מה שתצטרכו לדעת חוץ ממה שאני הסברתי לכם בסרטון. ואתם יודעים מה? כל הרחפן הזה נכנס לקופסה בדיוק כמו שהוא, עם המצלמה, עם הפרופלורים, זה אדיר, זה תיק הנסיעה המושלם, תשמרו על הקופסה של הרחפן הזה, לא יהיה לכם אבק והרחפן הזה יחזיק לכם למשך שנים. היה לי מדהים להטיס את הרחפן הזה, זה אחד הרחפנים הכי טובים שהטסתי אי פעם, ה-JGRC X5 Epic, פרטים בתיאור של הסרטון על איך תוכלו להשיג אותו ועל כמה שהוא עולה, ואתם יודעים מה, אני הולך לגלות לכם סוד הכי גדול של JGRC, וכמו תמיד הם מפתיעים אותנו בעניין הזה, זמן הטיסה וטווח. טווח, אני לא יוצא מעבר למה שחוקי בישראל, שזה טווח קשר עין. אז אתם יודעים מה, אתם תגיעו למצב שבו אתם תוכלו כבר לא לראות את הרחפן הזה, הרגשתי שאפילו יותר, ועדיין תהיה לכם שליטה מעולה. אני לא הולך לבדוק ולצאת מטווח ראייה, כי זה כמובן לא חוקי בישראל. מעבר לזה, בוא נדבר על זמן הטיסה שלו. JGRC אומרים 16-18 דקות לסוללה, תכלס המציאות 12.5 דקות הרחפן נוחת אחרי שהוא חזר.
מעבר לזה, אחרי 9 דקות אתם תשמעו את ההתראה הצוללה חלשה שתימשך עד זמן הנחיתה. זה ביפים כאלו שחוזרים על עצמם, מאוד מעצבנים. אז בגדול תרגישו חופשי להטיס 10 דקות, ואז תחזירו את הרפן לנחיתה, תחליפו סוללה ותוכלו להטיס לעוד 10 דקות לפחות. אני הייתי צביק, אני מקווה שנהנתם מהסרטון סקירה המטורף הזה ל-JGRCX5, ספרו לי בתגובות מה אתם חושבים עליו, וכמו תמיד אני מזכיר לכם, במהלך אחד הסרטונים הבאים, אחד מכם הנרשמים של הערוץ הולך להיות מופתע בזה שאני אשלוף גדג'ט מתחת לשולחן, והוא הולך להגיע לאחד מכם. אם אתם רוצים להיות בחלוקה הזאת, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לרשום איזושהי תגובה כדי להיות מנוי פעיל של הערוץ, וכמובן להירשם על הערוץ ולחוץ על הפעמון. אני שם לכם פה את האפשרות להירשם לערוץ, פה סרטון שאני חושב שהוא ממש מעניין, פה את האפשרות להירשם לרוטורדיל ששם עולה ממש היום הסרטון הזה באנגלית, ועוד סרטון ממש פה למטה. אני הייתי צביקה מקופטדיל, תודה רבה שצפיתם, ובואו נראה אם יש לכם אומץ לצפות בי עכשיו ואומר את כל מה שאמרתי באנגלית. יאללה ביי.